אבל אצלו יש הבדל בחוויה בין להבין מה המילה אומרת לבין לא להבין מה המילה אומרת. זאת אומרת, כשאומרים לך מילה בסינית, אתה מבין שאתה לא מבין אותה. אז אתה עדיין מבין משהו. אני רוצה בסוף התהליך שאתה מגיע למצב שכשאומרים לך מה זה, אתה אומר זה שולחן, ובו זמנית אתה לא מבין מה אמרת. יש חלוק? אפשר להגיע? אתה תמיד שואל את אותו שאלה, ותמיד התשובה היא שכן. תמיד, זה תמיד אותו שאלה. רגע, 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 לא, אני רציתי לחדד. זה לא שבסוף אתה לא מבין, מה זה לא יודע. כי אם אתה לא יודע, אז אתה כאילו יודע שזה לא משהו שאתה יודע אותו. אתה כאילו כל כך לא יודע שום דבר, שאתה יכול להגיד אני יודע שזה שולחן, ואתה לא יודע מה אתה יודע. ואיך אתה מגיע לזה? זה פשוט. אם תהיה אמיתי עם עצמך, אם תהיה אמיתי עם עצמך, ותשאל את עצמך מה זה שולחן, תחפור מה זה שולחן. לא, לא, אתה תחפור, ומה זה הגדרה, ומה זה זה, מה זה זה. אני מגיע לכלום, אבל אני שאני מבין כלום, שאין שאלה מסוגת שולחן. מה זה אומר בעצם? שכשאתה אומר שולחן, אם היית מספיק מחובר לעצמך, אז גם היית יודע שזה שולחן ולא כיסא, וגם אני לא יודע מה זה. הדבר שאני כאילו רואה, זה גם כלום וגם שולחן. שבסופו של דבר... שנייה, שנייה, שנייה. כשאתה נמצא בשתי המחשבות האלה, אז אתה יודע מה זה או שאתה לא יודע מה זה? אתה גם יודע וגם לא יודע. נכון. זה אתה מקובל. כן, מה יותר מקובל? זה מה שאמרתי מההתחלה, מה יותר מקובל? לא, יותר הבנתי, כאילו. אני אפשר. אני לא מבין שכאילו כמו שאתה אמרת, כאילו שולחן, אם אני נכנס לזה, ואני נכנס לזה, וזה כאילו אין כלום. ואז אם את כאילו יכול, אז אני יכול כאילו להסתכל כאילו על הכל כאילו שזה אחד, ואז כאילו אין לזה כלום. יש צורה, אבל אין לזה צורה כאילו מסוים. ואז אני לא זז מאף מקום. אני כאילו אציג את המספרים לשם באותו מקום, וכאילו אני רואה כאילו את הכל, בחוויה. אבל זה בסוף גם וגם, זה מה שאני מנסה להסביר. תקשיב, זה שולחן ולא כיסא. אם זה היה אותו אחד בדיוק, לא היינו יכולים להגיד שזה אותו אחד. אם זה היה אותו אחד, לא היינו בכלל חושבים שזה לא אותו אחד. אבל מצד שני, זה גם אותו אחד. כי זה אותו הוויה, ובהוויה זה כלום. מה הפעולות, העשייה, כן עשייה, לא יודע איך, כן, לא יודע איך לשאול את השאלה, איך אני מתקרב, איך... אני אתן לך דוגמה פשוטה, בן אדם רוצה לאכול בבוקר, בסדר? בן אדם רוצה לאכול, מה זה אומר רוצה לאכול? זה אומר חוויה של נפרדות. שאתה אומר להיות רעב זה לא טוב, לאכול זה כן טוב. עכשיו אני רוצה שתבוא למצב שאתה גם אוכל, ואתה גם לא אכפת לך שאתה רעב. איך אתה יכול? איך לאכול, איך אפשר? הנה, אני מסביר לך, אני מסביר לך. אם אתה רוצה לאכול ואתה אומר לצליך, למה שאני אוכל? למה לאכול? אם אתה תעשה את זה מספיק פעמים, אתה לא תדע למה אתה רוצה לאכול. מבחינתך לא לאכול זה גם טוב. אבל בו זמנית אתה גם רוצה לאכול. עכשיו, אז תשאל, אז אם אני מבין שזה... אז מה השאלה המתבקשת? אבל אם אני אבין שזה לא משנה אם אני אוכל או לא, אז למה שאני ארצה לאכול? למה שנפרדות? זה תמיד אותו שאלה. אבל התשובה היא שבסוף אתה גם מבין שזה לא משנה, ואתה גם הולך לאכול. וגם אני יכול להכין כל משהו, אם לאכול או לא לאכול. אתה יכול גם לא לאכול. אבל אני בא להגיד שזה לא, אני מבין שזה לא משנה ולכן אני לא אוכל. אני חווה את זה. אני כאילו חווה שזה לא מבין. קודם כל כשאני אומר מבין וחווה זה אותו מילה. מבין חווה זה אותו אחד, אין אצלנו הבדל. כשאומרים מבין זה חווה. איך אתה יודע אם אתה מבין, תבדוק אם אתה חווה. איך אתה יודע אם אתה חווה, תבדוק אם אתה מבין. בסדר? מבין, חווה זה תמיד אותו דבר. אבל אתה כאילו המצא שלנו חייב כמו שהבנתי, סתם דוגמה. אם לדוגמה אני רוצה ללכת לעשות משהו, או לאכול, או לראות טלוויזיה, או לראות סרט, או לראות לכל איך כמו חוק, תגיד כאילו סתם דוגמה. כאילו, אני רעב, אבל גם אני אוהב. לא, כשאתה בראש חושב שזה יותר טוב מזה, תשאל את עצמך למה זה יותר טוב מזה. אם אתה תלך עם הלמה זה עד הסוף, אתה תראה שאין סיבה למה זה יותר טוב מזה. תן לי סתם דוגמה. אתה תתן דוגמה. נו נגיד שאני אומר סתם דוגמה, אני רוצה לראות עכשיו טלוויזיה, חדשות. נכון? שזה פחות טוב, ולא לראות חדשות. בוא נלך לאכול, סתם שזה דוגמה הרבה יותר... לאכול רעב או שבע. רעב או שבע, טוב, כאילו אני רוצה לאכול, נכון? כן, למה? אבל יש עוד עצמי, למה אני רוצה לאכול? כנראה. אז מה? כי אני לא רוצה להיות רעב. למה? כי להיות רעב זה... כן, אני לא רוצה את התחושה הזאת. למה? למה זה לא משתות? לא, סבבה, אבל למה אתה לא רוצה אותה? כי הוא יודע שהוא רוצה אותה.
לא, למה אתה לא רוצה, למה אתה לא רוצה? כי זה אוטומט. זה איזושהי התנאיה מסוימת. אתה. למה אתה לא רוצה? אתה רוצה לאכול, לא אוטומט, אתה רוצה את האוכל יותר מאשר את הרעב. לא תגיד לי אוטומט, מה קשור אוטומט? מה אתה חושב? אני לא מבין שזה לא משנה. אבל הפעולה שלי, עוד הפעם, אין בה הפרדות בין כאילו דקה לדקה לדקה לדקה, לכן אני רואה את זה לדון מקשה אחת. ואז אני כאילו בתור פעולה של כאילו של התנאיה. ואם אני כאילו גורם עצמי למרווחים, זאת אומרת בין רגע לרגע, כמו שכמה אני כאילו עושה, אני עושה בין רגע לרגע, אז אני לא, כמו שאתה הסברת, אני לא גיבוי שוק כאילו של רגע הבא. כל רגע הוא בפני עצמו אם אני אהיה בהתבוננות. ואז זה באמת לא כאילו משנה, אני כאילו... אני אומר כאילו... שבסוף, אם אתה מספיק כנה עם עצמך, אתה רואה שכל דבר הוא גם ההפך שלו. מה זאת אומרת? שאתה גם מבין שאתה רוצה לאכול ולא להיות רעב, ואתה גם מבין שזה לא משנה, ובכל זאת אתה הולך לאכול. בו זמנית. אתה גם מבין שזה נמצא פה ולא שם, ואתה גם מבין שהם נמצאים באותו מקום. אם היית מבין שזה נמצא פה ולא שם, שזה אתה מבין, אבל בו זמנית היית מבין שזה גם כן נמצא באותו מקום משם, אז בראש שלך היה משתחרר משהו רציני, כי היית יכול להגיד, רגע, זה גם ככה וגם לך, כל דבר. רגע, אני עכשיו מבין שזה תהליך שאני צריך לעבור. לא שאתה צריך לעבור, אתה עובר אותו. שאני עובר אותו. מצד שני, אתה אומר לי, אני לא צריך להבין שאני עובר אותו. לא, אני אומר, הוא קורא מעצמו. ככל שאתה יותר מבין שכל דבר הוא גם ההפך שלו, הוא גם, הוא לא רק ההפך, הוא גם ההפך שלו, אז אתה גם אומר, אני רוצה ככה ולא ככה, ואתה גם מבין שזה אחד בו זמנית. אני רוצה לעזור עוד פעם על העניין הזה עם האוכל, אם אפשר. לא ברור, לא ברור. אז אני כאילו מפספס פה משהו. קשה לתפוס את זה. כאילו שאני אומר... ככל שיש... אני אתן לך דוגמה. אתה רואה פה שני חלקים של הספר? כן. עכשיו, זה משנה באיזה חלק אתה קורא? לא. אבל זה משנה. כן. עכשיו, מה שכתוב בחלק א', כתוב בחלק ב'. כן. לא. אתה יכול להגיד שכן. אתה רואה לא, בשורש כן. אתה יכול להגיד שכן, אתה יכול להגיד שלא. כן. זה אותו דבר, אתה מבין? זה אותו דבר. זה לא, אבל פה אני כן מבין. מי שהבין את חלק א', עד הסוף, זה מספיק. נכון, מי שהבין את השולחן הזאת. אבל כאילו צריך להבין את השורש. ואם אני לא מבין את השורש... אתה לא מבין שבעצם חלק א' וחלק ב' כתוב את אותו דבר רק במילים אחרות? כל פסקה אחת אם אני אבין אותה עד הסוף, אמרתי את הכל. נכון, זה כל דבר בחיים. אתה מבין משהו אחד עד הסוף? בסדר, אבל הבעיה שאני לא מבין משהו עד הסוף, אבל אני מנסה... מה שאני מנסה להסביר... כי אמרתי את השולחן הזה, אמרתי את כל הספרים, נכון, מה שאתה אומר. אמרתי את הכל הזאת, את הכל, את הכל. את הכל, את הכל. כן, אבל כל העניין שאני לא מצליח להגיע, מה זה משנה הספר, מה שרשום ממני, כי אתה יכול להגיד משהו אחד לסוף. תתרכז, ככל שיש יותר דברים בעולם, שאתה מצליח להבין שזה וההפך שלו, הם גם שונים וגם מנוגדים, ככה אתה יותר בחוויה ובהבנה הזאת. אבל אני אומר, אני מצליח להבין שכאילו סתם דוגמה, שכל האומות, כאילו יהודים, ערבים, נוסרים, אוסטרלים, בסופו של דבר, זה אותו דבר, והם שומעים. כל בני אדם הם אותו דבר, והם שומעים. ככל שאתה... ואין עד אחד צד שני, כאילו. אבל הם גם שומעים. והם ברור. ככל שאתה מבין את זה יותר טוב ויותר הרבה, ככה אתה חווה את זה יותר טוב ויותר הרבה. זאת אומרת, כאילו שאישה וגבר, הם דומים. גם דומים. הם שומעים. כאילו אין להם את הזכויות במיליאת, יש לנו כאילו אולי דברים אחרים שאנחנו כאילו עודד, כאילו עוד הפעם, שאין שפה יותר טובה או לא טובה. זה שפה, וזה שפה. אין כאילו ג'ודו או קראטה יותר טוב. זה אומנות התגוננות, וזה אומנות התגוננות. מה שאני בעצם בא לומר, שמה ההבדל בעצם ביני לבינך? או ביני לבינה, או בינה לבינך, מה ההבדל? רק בעד כמה אתה משוכנע, איך אתה מבין את המציאות. נגיד שלך אומרים מה שאומרים לך, מאיימים עליך שלא נהרוג אותך נגיד, אתה ישר חווה הפרדה. כן. לדוגמה. אם יגיעו עד איתו יתקו אותי, אז לא אוטומטית... כן, אינסטינקטיבית, אינסטינקטיבית. אינסטינקטיבית חווה לחץ לעבור מצורה אחת לצורה אחרת. אבל אני גם חווה את הלחץ הזה, אבל לי בו זמנית יש גם את ההפך. אני גם מבין למה זה טוב שיהרגו אותי, ואני מבין גם למה זה לא משנה. אני מבין למה זה גרוע שיהרגו אותי, למה זה טוב שיהרגו אותי ולמה זה לא משנה. אבל איך אתה חכירה? רגע, עכשיו כשאתה מבין את שלושתם, ואני מבין שאני גם לא יודע ממה שאני מבין זה נכון או לא. אני גם אין לי מושג אם זה טוב או לא, גם יש לי מושג שזה טוב, גם יש לי מושג שזה רע, וגם יש לי מושג שזה לא משנה, בסדר? ושאין הבדל בכלל. עכשיו, ככל שיש יותר את ההבנה הזאת על יותר דברים,
אז אתה תבוא לך דיון. אבל יש לך מעין ניטרול כזה, יש לך כאילו, מעין אתה יודע ולא יודע, אתה כן יודע, אבל יש לך כאילו מעין שוויון בסופו של דבר, שהכל אחד. כאילו, אם אתה לא בוחר שום דבר, וכל אחד כאילו בא עם הקיסטון גם... אני לא מרגיש שאתה לא בוחר, מה אני לא שונה בוחר? לא, לא, המנה שלי, אם יש לך נקודות זווית, כאילו של תשובה, גם הצד הזה, וגם הצד הזה, וגם הצד הזה, וגם הצד הזה, אז בעצם יש לך איזה משהו שאתה לא יכול כאילו להגיד זהו, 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 מה שיקרה. אז תמיד טוב לך. כן. אבל אז גם תמיד רע לך, למה? כי אתה גם חושב שזה לא טוב. ואני חושב שזה טוב. כן, אתה רואה את זה כל הזוויות. יש לך את שתי הזוויות, גם למה זה טוב, גם למה זה לא טוב. בואו נחכה לזה. מה? עכשיו, זה עניין של שכל בסך הכל, ככל שיש לך יותר התבוננות, שמצד שני, זה עניין, מה אמרנו? זה עניין של שכל. ככל שיש לך יותר שכל, ככה כל דבר בחיים, אתה מבין אותו יותר טוב למה. אבל מצד שני, זה גם עניין של חוסר שכל. כי בעצם אני, אתה יכול להגיד, אני, אין לי שכל. אני גם חושב שזה טוב, גם חושב שזה רע, גם חושב שזה אחד, וגם לא יודע. אין לי שכל. אבל אתה מכיר את כל האפשרויות. באופן, אתה יכול להגיד, אני לא מכיל, הכי לא מכיל, למה? כי כל דבר אני חושב גם ההפך שלו. אז אתה מכיל יותר ממני, כי אתה לפחות אומר דבר אחד הוא טוב. אני על שום דבר אומר, לא, אני לא בטוח בזה ולא בטוח בזה. יש לי פה רעיון. אתה מבין? אני אומר לך, אל תכיל. אני מלמד אותך איך לא להכיל דברים. אתה היום, אם אומר לך, בוא נוריד לך את הרגל, אתה אומר לא רוצה, נכון? זאת אומרת שאתה מכיל... את המחשבה שאומרת שלא הורידו לך את הרגל. אתה מכיל אותה, אתה מזדהה איתה. אני לא מכיל אותה, אני אומר לך, אל תכיל אותה. תחשוב שזה טוב, ההפך שלו טוב, ההפך שלו טוב, ההפך שלו טוב, אתה מבין? אתה יכול להסתכל על זה שאני מלמד אותך להכיל את ההפך, ואתה יכול להגיד שאני מלמד אותך לא להכיל את זה. כן, אבל פה אני בא למשהו שהוא מחסום בשבילי. יש לי פה דיסקוקניס, הכוונה כאילו, אני לא יכול כאילו לקבל את זה. בוא נסכם את העניין, בפשיטות. כל דבר בחיים, אם אתה מתבונן עליו לעומק, או אם אתה מפסיק להתבונן עליו לעומק, בסוף אתה מגיע לאותו נקודה. כן, מה אתה רוצה להגיד? לא, אני לא מבינה, זה פשוט נגיד לנושא של קומים מבדילים, שהמהות לא שונה, הצורה לא שונה מהמהות. מה את לא מבינה? מה זאת אומרת, את לא מבינה? נגיד שאני מפרקת לי את כל ההגדרות בראש, אוקיי? אבל זה קשור לנושאים האלה, לכל ההבנות שלה. תתפלי, תתפלי. הכל קשור. היא שואלת איך זה קשור מה שדיברנו עכשיו, לזה שיש אין סוף יקום מנובילים. אני מבינה, תגיד שאם אני אחרת... כי בסוף בחוויה שלך, כל הרעיונות, כל הרעיונות מבטאים את אותו רעיון. כשאני אומר לך, יש יקום מקביל שהשולחן הזה נמצא עכשיו פה, מה זה בעצם אומר? אני בעצם מבטא את הרעיון שאין הבדל בין פה לשם. זה הכל ביטוי של רעיון. זה לא כאילו באמת יקום מקביל. לא, זה יותר מזה. לא רק שזה באמת, זה יותר מזה. היקום המקביל זה רק ביטוי, זה רק משל של משהו עוד יותר מזה. זה יותר אחד מזה. כי כשאני אומר לך שזה נמצא פה ביקום מקביל, אתה אומר, טוב, זה ביקום מקביל. לא, זה עכשיו אחד. אבל אתה אומר, אני לא יכול לחשוב, טוב, טוב, ביקום מקביל. אני רוצה שתאמר לי, הכל אחד, זה בתוך חלום, והכל נמצא... אני רוצה להסביר. אתה יודע, זה יקום המקביל שלך. אני רואה, זה אמרנו, זה פעם כבר, אני רוצה לדבר. אתה רואה את השולחן הזה פה? כן. הוא פה ולא פה, נכון? אני אבל רוצה להגיד לך שהוא גם פה, וגם פה, עכשיו הוא פה. עכשיו זה נמצא פה ולא פה. אתה בסדר, אתה לא יכול לתפוס. אני יכול להגיד שהכל פה. אם אני לוקח את העניין של החלום, שהכאילו... רגע, אני מבין, זה דימוי. הכל נמצא באותו נקודה שהיא לא קיימת. כי אפילו זה... כאילו, הכל שם, אין שינוי, הכל קיים, הכל היה, הכל יהיה, היה ויהיה. שנייה שהיה רק עושה משפט. הוא צודק במה שהוא אמר. אתה צודק, על שנייה. אם אני רוצה להסביר לך עכשיו, להסביר לך שהשולחן הזה נמצא פה, מה הסיכוי שתביני אותי? מאוד קלוש. אז אני אומר לך, תקשיב, השולחן הזה נמצא פה, אבל ביקום מקביל. אז אתה אומר, טוב, אין לי בעיה, אבל פה, אבל ביקום מקביל. מבינה? אבל להגיד לך שזה ביקום מקביל נמצא פה, זה צמצום. כי מצד האמת, זה לא ביקום מקביל נמצא פה, זה עכשיו נמצא פה. להגיד... כשאני אומר לך שזה פה ביקום מקביל, זה את מבינה עד כאן? אבל אני אומר שגם מה שאני אומר לך עכשיו, אם אני אומר לך שזה פה, והתורת השולחן הזה הוא עכשיו נמצא פה, אבל זה ביקום מקביל, זה תגלית גדולה, נכון? זאת אומרת, מה, השולחן הזה נמצא גם פה? אבל אני רוצה לגלות לך סוד, הוא נמצא פה, לא ביקום מקביל, ביקום שלנו, הוא נמצא פה. אני בא להגיד שגם המושג שאומר יקומים מקבילים... מי הוא לא יכול להגיד גם שאני נמצא כלום?
הרעיון של היקומים המקבילים הוא ביטוי של משהו אחר. אם אתה מבין שהכל אחד, אז אתה לא יודע איפה זה נמצא, אז אתה גם לא יודע איפה זה נמצא, אתה גם יודע שזה פה, אתה גם יודע שזה לא פה, אתה גם יודע שזה שם, אתה גם יודע שזה לא שם, אתה גם לא יודע, אתה גם, הכל מורבב. אז אפשר להגיד שאתה הכי חכם, ואפשר להגיד שאתה הכי... זה ביטוי חוויה מסוימת. כן, זה לא בטוח. כאילו, אם אתה... איך אני יכול לשכנע בן אדם? בן אדם אומר, תקשיב, אמא שלי מתה, אני עצוב. אני עצוב, נגיד. אז אני אומר לו, אתה יודע, אמא שלך חיה ביקום מקביל.